מה שגרת יומם של האסטרונאוטים בתחנת החלל הבינלאומית? איזו פעילות גופנית עושים בחלל? האם צופים בטלוויזיה בתחנה? והאם גלידה נמסה מהר יותר בחלל? את השאלות האלה ואחרות זכו תלמידי תיכון מהרצליה לשאול אתמול את צוות תחנת החלל הבינלאומית בשיחה ישירה מתחנת הקרקע שהקימו במרכז העירוני למדעים. בדיוק ב-1:20 בצהריים חלפה אתמול התחנה כמעט 400 קילומטרים מעל ישראל. אחרי כמה דקות של ניסיונות מתוחים ליצור עם הקשר, בקע ממקלט התחנה הקול המיוחל. מפקד תחנת החלל, מייק פוסום, השיב לשאלות התלמידים, למשל שאלתו של דביר פאר, תלמיד כיתה י' בתיכון להנדסאים, כיצד מתמודדים בחלל עם בעיות רפואיות או נפשיות. How can you treat many different illnesses, or both mental and physical over? Great question. We have a full medical kit, and I'm trained as a crew medical officer, but we're fortunate. One of my crewmates, Satoshi Furukawa from Japan, is a medical doctor, and so we're fortunate to have him. יש לנו ציוד רפואי מלא ואני מאומן להעניק טיפול רפואי, אבל למזלנו, אחד מאנשי הצוות, האסטרונאוט היפני סטושי פורוקאווה, הוא רופא בהכשרתו, כך שיש לנו מזל שהוא נמצא עמנו, משיב האסטרונאוט פוסום. השיחה עם התחנה הייתה חוויה יוצאת דופן ומרגשת, מסכם פאר לאחר השיחה. זו חוויה מיוחדת ומינה, זה לא משהו שעושים ביום יום, קצת קשה מבחינת אנגלית אבל מסתדרים. באמת זה טיפה מרגש, זה לא פשוט, אבל בגלל שזאת הייתה פעם ראשונה זה כמובן שזה מרגש. האם בשיחה הבאה עם תחנת החלל היית רוצה להיות בצד השני של הקו? כמובן שאני רוצה, כמו כל אחד. אני רוצה להיות באמת טייס של המעבורת, אבל בגלל שעכשיו מתחיל להיות לא מאויש, אז זה קצת בעיה. בעוד התלמידים במגמת החלל שיננו בהתרגשות את השאלות לקראת השיחה, שקדו אלה שמתמחים בתחום הרדיו על הקמת הקשר עם תחנת החלל, מבצע מורכב ומסובך גם לחובבי רדיו ותיקים. עבדנו קשה, אבל זה היה מרגש, מסכם אחד מהם, נמרוד דורון מכיתה י"א בתיכון להנדסאים. אנחנו עבדנו פה גם כל החופש עכשיו, עבדנו פה הרבה על ההכנות, להתכונן מבחינה טכנית, מבחינת התלמידים, לאמן אותם, והיה מאוד נחמד גם עכשיו שזה היה באמת, שזה קרה, היה כל מיני חששות, אולי זה לא יעבוד, אבל הכל עבד כמו שצריך. עכשיו הרגשה טובה מאוד, אחרי שנגמר והכל עבד באמת. כדי להגשים את חלום השיחה עם תחנת החלל נדרשו תאומים רבים עם סוכנות החלל האמריקנית והמתנה בתור שארך כשנתיים עד שהתאפשר הדבר. ואולם מבחינת המרכז למדעים השיחה הזו אינה השיא, אלא רק תחנה בדרך לאתגר הגדול. התלמידים שוקדים על בנייתו של לוויין זעיר והם מקווים לשגר אותו לחלל בעוד שנה. המרכיבים השונים שלו ייבנו במסגרת עבודות גמר של התלמידים לבגרות, מסביר מנהל המרכז למדעים, אריאל כהן. תלמידים לומדים לימודי מבוא בתחומים של הנדסת חלל, אסטרונומיה, היבטים של פיזיקה ומתמטיקה שקשורים לנושא. ואז הם מתגבשים לכלל קבוצות שמתעניינות ורוצות ויכולות לעבוד על פרויקטים ועבודות גמר, שבמסגרתן הם מפתחים פתרונות ללוויין התלמידים שאנחנו בונים כאן במרכז המדעים. ובעוד התלמידים על הקרקע נרגשים מהשיחה, מתברר שהמעבר בשמי ישראל מסב נחת גם למפקד התחנה, כשהוא נשאל מה הכי הפתיע אותו בטיסה לחלל. Also surprising was how beautiful it is to look outside at the earth below. It's just amazing. And right now we're coming over the Mediterranean Sea near Israel, one of my favorite places. הופתעתי עד כמה אנו עסוקים בתחנת החלל מרגע שאנו קמים בבוקר ועד שהולכים לישון, מספר פוסום. כמו כן הופתעתי לראות כמה יפה המבט על כדור הארץ מלמעלה. זה מראה מדהים. כעת אנו עוברים מעל הים התיכון ליד ישראל, שהיא אחד המקומות המועדפים עליי, הוא אומר. 10 דקות בערך נמשכה השיחה, בטרם הרחיקה התחנה במסלולה ויצאה מטווח הקליטה של התחנה בהרצליה. תחנת החלל המאוישת כבר יותר מעשור, תשלים עוד מעט 75,000 הקפות של כדור הארץ. ואולם אין ספק שההקפה של אתמול בצהריים נחרטה עמוק בזיכרונם של כמה עשרות התלמידים שהשתתפו בשיחה המרגשת. ומי יודע, אולי כמה מהם אכן יזכו להגשים את החלום ולבקר בה ביום מן הימים.